אז אתה, אין לך בעיה בחיים יותר. אז למה אתה עובד על המשקל חצי חודש בשביל לסגור איזה חדר מאפן? אתם לא מבינים שיכול להיות אחרת? ועוד איך יכול להיות אחרת? רק אתה פשוט לא לימדו אותך לחשוב. בוא אני אגיד לכם איך חושבים. הרי את הכסף מדפיסה המנידה. עם ישראל לא צריך את כל המותרות האלה שאתה עכשיו רואה, כל המגדלים האלה וכל אלה שעוד יותר הופכים אותך לעבד. אתה היום גר בבניין כמו שאני גר, אתה סוג של עבד. למה? כי אתה צריך שלם פה ועד בית, בתכנאי מעליות, בהחזקת מעליות, בהחזקת גנן, בהחזקת, אתה יודע כמה כסף זה בחודש? אז אתה עבד של הדירה, של השכירות, אתה עבד, צריך לעבוד כל החודש כמעט, בשביל לשלם את כל ההוצאות האלה. שמי הוא המעביד אותך בפרך? הכל עובר אחד שמה. כתוב, למה כתוב שנאת הרבנות? שנאת הרבנות שלא יהיה מישהו שיחיה על חשבון הציבור. אסור לחיות על חשבון הציבור. מה פתאום לחיות על חשבון הציבור? מה אתה? אז זה הרבנים, אלה שיושבים לך היום בבתי דין ודיין, שיבוא המדייני וישלמו לו. באגרה, מה פתאום צריכים לשלם? הוא צריך לקבל 120 אלף שקל לחודש וכל ההטבות מסביב. למה? מי מת? על מה הוא? למה הוא צריך לחיות ככה? אנחנו, הוא כתוב סנת הרבנות, אנחנו לא מחפשים אנשים שחיים על חשבון הציבור. אנחנו רוצים ללמד את האנשים לחיות בכבוד מהכסף שיש להם כבר ומעצמם. אז לכן צריכים להבין שהדברים האלה יכולים להיות שונה. אני אתן לכם דוגמה על מה זה יכול להיות שונה. קודם כל, הארץ הזאת שמעלים אותך, יש בה מיליונים של דונמים. זאת אומרת, אתה לוקח ככה, כל בן אדם שהוא יהודי, כי כתוב, הרי אחד הדברים, למה לא הכניסו את תורת ישראל למתווה, של, לא למתווה, להצהרת בלפור, להצהרת הקמת המנידה? למה? כי אז יש בתורה חוק, אתה חייב, אם היה תורת ישראל, אתה חייב לעמוד לפי החוק הזה, לא תכונן. אסור לך לתת חנייה לגוי. פשוט אסור לך. רק אלה שיש לך את המסכן, נגיד, יתרו, או ברזילי הגלעדי, או כל מי שזה, אלה אתה יכול לתת להם. אבל לכל השאר, אתה לא יכול לתת. במיוחד שהם שונאים אותך והורגים אותך. הוא אומר לך, אתם הלכתם בקטילים, אומר דוד המלך, הרי הוא לא חי אז, אז איך הוא ידע שזה הולך להיות? שאומר, לא, הלכתם בחוקות העמים ונתתם להם להיכנס לפה. זאת אומרת, אם הייתה תורת ישראל, לשלטת פה לא תכונם, אסור לך לתת להם לעצור פה לרגע. תובן שסוחרים, וזה אתה נותן להם, יש שטחי מעבר, שם הם נמצאים. אבל אין להם מה לחפש בארץ ישראל, הם באים לנוק מהקדושה שלה. וכשהם יונקים, אתה מפסיד. לכן היום בהר ציון למשל, יושבים כל הגדולי המחשבים שלהם. וכשאתם לא באים להר ציון, אתם נותנים להם, כי באותו יום שאתם באים, אתם מורסים להם את כל העניקה של כל החודש. ולכן מי שעולה או עולה להר ציון בראש חודש, לא מבין איזה כוח עצום, ושאתה עושה שם סעודה ועושה שם תיקונים, אז אתה לא יודע איזה כוח עצום אנחנו עושים שם בתיקון הזה.